יצאתי מכאן בבוקר, וליד תחנה מרכזית בירושלים אני רואה סמט טריילר ענק, ועליו מבנים מבטון, וכתוב בספרי מצפה יריחו. הלב שלי מתרחב, אני באמצע הכביש, מתחיל לרקוד ולשמוח, והנהג מצפצף שאני לא יעצור אותו בעלייה, הוא לא יוכל להמשיך. טוב, אני גומר את העבודה, חוזר לפה, אני רואה את כל הנהגים יושבים אחרי שהם פרקו את השקוביות, והנהג מספר, הובלה כזאת עוד לא היה לי. אני מגיע לצומת שורש, באמצע העלייה, מישהו עוצר אותי באמצע ומתחיל לרקוד. מי זה היה? ברוך מרזל. הוא היה בגרעין שלנו, והוא ראשון ראה, מצפה יריחו, רקד מרוב שמחה. והנהג ממשיך, ואחרי זה אני מגיע לירושלים, עוד איזה משוגע אחד עוצר אותי ליד התחנה המרכזית. רוקד לפניי, מה זה פה? ואני מגיע למצפה יריחו, כמו שרוקדים בהכנסת ספר תורה, ככה כל התושבים רוקדים לפני השקוביות האלה. מה זה מגיע השקובית חדשה? איזה התפתחות, איזה יופי.